תמונה זו של האדם הוויטרובי שנלקחה מהרישומים של ליאונרדו, הפכה לאחד הסמלים הכי מוכרים של הרנסאנס. אבל למה? זה ציור פשוט בעט ודיו, נכון? לא נכון. בואו נתחיל לענות על השאלה הזו עם שאלה במתמטיקה. אני יודע איך לחשב שטח של עיגול. אני לוקח את הערך של פאי ומכפיל אותו ברדיוס בריבוע. אני גם יודע איך לחשב שטח של ריבוע. אני מכפיל את הבסיס שלו בעצמו. אבל איך אני לוקח את שטח העיגול ויוצר ריבוע עם אותו שטח? זו בעיה שנקראת לעתים קרובות ריבוע העיגול, והיא הועלתה לראשונה בעת העתיקה. וכמו הרבה רעיונות בעת העתיקה, הוא קיבל חשיבות חדשה במהלך תקופת הרנסאנס. מסתבר שלבעיה הזו אין פתרון בגלל האופי של פאי. אבל זה סיפור אחר. הרישום של ליאונרדו שהושפע מכתבים של הארכיטקט הרומאי ויטרוביאס, שם אדם במרכז של עיגול וריבוע. ויטרוביאס טען שהטבור הוא מרכז הגוף האנושי, ואם לוקחים מחוגה ומניחים אותה על נקודה קבועה על הטבור, אפשר לצייר עיגול מושלם סביב הגוף. בנוסף, ויטרוביאס הכיר בעובדה שאורך הזרועות והגובה של גוף האדם כמעט זהים, ולכן זה שם את הגוף בצורה מושלמת בתוך ריבוע גם כן. ליאונרדו השתמש ברעיונות של ויטרוביאס כדי לפתור את בעיית ריבוע העיגול באופן מטאפורי, על ידי שימוש באנושות כשטח של שתי הצורות. עם זאת, ליאונרדו לא חשב רק על ויטרוביאס. באיטליה הייתה תנועה אינטלקטואלית באותה עת שנקראה הניאופלטוניזם. התנועה הזו לקחה רעיון ישן מהמאה הרביעית שפותח על ידי אפלטון ואריסטו שנקרא שרשרת ההוויה הגדולה. האמונה הזו טוענת שהיקום הוא היררכיה שדומה לשרשרת, והשרשרת הזו מתחילה למעלה עם אלוהים ואז ממשיכה למטה דרך המלאכים, הפלנטות, הכוכבים וכל צורות החיים, לפני שהיא מסתיימת עם השדים והשטן. בראשית התנועה הפילוסופית חשבו שהמיקום של האנושות בשרשרת היה בדיוק במרכז. מכיוון שבני אדם הם בני תמותה ויש להם נשמה בתל מוות, אנחנו מחלקים את היקום בדיוק באמצע. אולם באותו הזמן שליאונרדו צייר את האדם הוויטרובי, לאדם ניאופלטוני בשם פיקו דלה מירנדולה היה רעיון אחר. הוא הוציא את האנושות מהשרשרת וטען שלבני אדם יש יכולת ייחודית למקם את עצמם איפה שהם רוצים. פיקו טען שאלוהים רצה ישות שיכולה להבין את היופי והמורכבות של היקום שהוא יצר. זה הוביל ליצירה של האנושות שאותה הוא שם במרכז היקום עם היכולת להפוך לכל דמות שהיא. לפי פיקו האנושות יכולה לרדת במורד השרשרת ולהתנהג כמו חיות, או לטפס במעלה השרשרת ולהתנהג כמו אלוהים. זו הבחירה שלנו. אם נסתכל שוב על האיור, אפשר לראות שעל ידי שינוי המיקום של האדם, הוא יכול למלא את השטחים הריקים של העיגול ושל הריבוע. אם גיאומטריה היא השפה שהיקום כתוב בה, אז נראה שהאיור אומר שאנחנו יכולים להתקיים בתוך כל היסודות שבו. האנושות יכולה למלא כל צורה שהיא רוצה, גיאומטרית וגם פילוסופית. באיור הזה, ליאונרדו הצליח לשלב את המתמטיקה, הדת, הפילוסופיה, הארכיטקטורה והיכולת האומנותית של דורו. לא פלא שהוא הפך לסמל כזה חשוב למשך כל התקופה. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.